ערימת הבגדים מתגבעת על כיסא, ואינני מוצאת בתוכה את חולצתי השחורה. זאת החולצה שרציתי ללבוש בכדי לקנות את ליבך. אני לא מכירה את כל סמלותיי, וגם לא ממש זוכרת אותך. לילה אחד עשינו שמות, בי ובך. הימים חולפים, שנה עוברת, בלי מנגינה אני נשארת. אני אישה שאף פעם בשום מקום לא למדה לנגן. תשמור עליי הפעם שנוכל לנחש כמיטב היכולת, מה קרוב יותר, מותי או מותך. ובין אפשרות כזו ואחרת, המנגינה איננה נשארת. כל לילה אני צולחת נהרות חמים שרוצאת ענינים, מה שהיה היה. לא יאומן באיזו קלות דעת, שכחת איך פעם אחת בחיים הייתי אישה חיה. חבל על דאבדין ולא משתכחים, במיוחד בלילה הזה שצורב אותי כקביעה. מה שהיה היה. תדבק לשוני לחיקי אם אומר עוד פעם מילים של אהבה. דבש ובשמים וערכות רוזמרין, מה שנותר לי ממך. והלילה הזה ארוך כל כך, והיום כנתגלות, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? לא אהבה אני מבקשת, רק מים רבים מעל לראשי שיחבו את האהבה. כל מימי הים התיכון והים האדום והים השחור הם מים של שלווה. ותר לי הפעם, שלח אותי לחופשי, ואני אהיה מנוחמת וחופשייה. לא ימצאוני השומרים הסובבים בחוץ, לא יפצעוני ולא יקוני. פעם שלישית או שנייה. אבל אתה ישן שינה של שכחה, וחולם עליך ועל עצמך. וגם לי יש כוח בלתי משוער, לשכוח מה שצריך לשכוח, בעיקר לשכוח אותך.